לתת משהו ש... לעשות ויכוח עמוק קצר לדתות המזרח, לפרט אותם לגורמים, מתוך הדרך גם שנתבונן על תרבות הפעם, נתבונן עליהם בגובה אחרת. כל דתות המזרח, אחד ואחד. הדת העתיקה במזרח, אחרי זה נראה את ההבדלים האלה ונראה את ההשוואות ביניהם ואת המשל שקוראים לו שוטה החומץ. מישהו שאתה שמע על זה? איזה שם אחרי שוטה החומץ? נראה לי. משקים בחומץ? כן, זה מי? זה לא מרומץ. את האנשים, לא? ואז מה? ואז יש תחושה של בעיה קצרה, אבל זה מגביל. לא, לא, לא. לפי התגובות שלהם, אתה מבין את כל סוג הדת. שלושה, ארבעה אנשים שותים את החומץ, כל אחד מגיב אחר. טוב? כמו נתיר, קונפיציוס. קונפיציוס זה התחילה, שמעתם? כן, קונפיציוס. חכם סיני. חכם סיני. זה דת? זה תרבות, שהיום יחסים אותה גם כצורה של דת. קונפיציוס זה בעיקר בסין. קונפיציוס, אני מייחד את המתקרה המשנה, התחיל בסין, הוא היה אחד מחכמי החכמים הסינים, הוא מיוחס בערך תקופת בית ראשון, קצת אחרי, תבינו כמה עתיק, אני לא זוכר. קונפיציוס טוען שהעולם, רגע, כולם צריכים לטפל, כל הדתות, מה הן באות לעשות, לטפל בבעיה שיש פה בעולם, מה הנצרות אומרת, העולם זה ייאוש, ואם נעבוד את, אם נעבוד את אותו האיש, אז הכל יסתדר. מה אומרת האסלאם? העולם זה בלגן, לכולם זה העולם בלגן, אבל נעמוד לפי הדין, הכל יסתדר. מה אומרת, כל דתות, כאילו, בסדר? מה אומר הדרבות האמריקאית? העולם זה בלגן, טוב שכך, אתה עושה מה שהוא רוצה, ג'וניה. בסדר? קונפיציוס. העולם מתדרדר בגלל שלא מקשיבים לחוקים. יש חוקים. יש חוקיות. העולם מתדרדר בגלל שלא תופסים את העולם, ולכן צריך לשים סדר. יש סדר. יש נורמה. יש חוקים. הדבר הכי חשוב זה לחבר את האבות. כי הסדר מגיע מהאבות, מהמסורת, מהשימור של הזה. מי שרואה פעם סרטים סינים, מדברים על אבות האומה הסינית, ארבעה, אותה מעריצית, מהאבות, מהסין, מהדבר הזה. הביטוי אמריקאי, לכן גם החינוך הסיני הוא מאוד מאוד קפדן. מאוד מאוד קפדן, הוא מאוד מאוד מסודר, יש טקסים לכל דבר, טקס לכל דבר. הביטוי הוא, המוח לא מתחיל לעבוד עד שהשטיח לא פרוס. כשהשטיח פרוס והמורה נכנס, אז המוח יכול להתחיל לעבוד. המוח לא מתחיל לעבוד אם השטיח לא פרוס. רק כשהשטיח פרוס, המוח יתחיל יכול לעבוד, וזה העיקרים של, השיטה. לכן הוא כל הזמן ביטל, כי המציאות פה לא מסתדרת. משהו פה לא מסתדר. הוא שותה את החומץ, חומץ זה כאילו העולם. שהוא מר, הוא לא טעים, והוא כועס. למה הוא כועס שהוא שותה את החומץ? זה מה שהוא שותה החומץ. למה הוא כועס שהוא שותה את החומץ? כי העולם פה בלי פשר, בלי סדר, בלי ארגון. ורק אם היינו מקשיבים לחוקים שקבענו, לחוקים ולסדר ולמשמעת, וכולם היו מקשיבים למורה, והמורה מקשיב למנהל, והמנהל המקשיב, אם כולם מקשיבים למורה לא יהיה בלגן. אם המורה יקשיב למנהל לא יהיה בלגן. אם המנהל, לכן זה צריך להיות מאוד מאוד מדוקדק, ומאוד מאוד מדויק, ומאוד מאוד מסודר, ואין יכולת לחרוג מהחוק. וככל שאנחנו נהיה יותר נאמנים לחוקים, העולם יהיה יותר מסודר והעולם יהיה יותר טוב. אנחנו תמיד קפדן, תמיד כועס על זה שלא מקפידים על החוקים. שימו לב, זה המון המון יסודות סיני. זה האומה הכי אכזרית. אולי הפעמים גם. אומה מאוד מאוד אכזרית, מאוד מאוד מדקדקת, מאוד מאוד יש חוקים, ואתה קם לעבודה, ואתה עושה את זה, ואתה עושה את זה, הכל מאוד מאוד מסודר, וככה יבוא הרווחה לעולם. אם כולם יקשיבו לחוקים, הכל יהיה בסדר. אתה מסתכל עכשיו מה רע בזה. לא, כאילו, איך שרק הסינים יעשו ככה, כאילו גם יש, רואים גם את זה אצל האומסיה, כאילו. אצל הרוסים, כאילו, גם יש את העניין של... לא, זה משהו אחר. זה לא מידע, זה לא מידע. עכשיו זה בא מקומוניזם, בוא נעבור לו. בוא נשים את זה, כל אחד מאיזה, בסדר? נקרא רק מילה על דת הסינית. הדת הסינית, כל אדם חשוב שמת נהפך לאל. לכל משפחה יש כמה אלים. הם מעריצים את האלים, הם אוהבים, הם סופגים לאלים.
יש אליי אפשר לקרוא לזה דת, כי אין משהו מעשי שאפשר לעשות. האל הזה הוא מופיע בשמיים, אבל זה לא סודו שאפשר לעשות פסל בדמותו ואז לעבוד את הפסל. בכל בית יש כמה פסלים, גם אנשים מאוד מאוד חשובים ככה הם איזה. הם מניחים אוכל לפני הפסל לפועל. וכל אחד, יש אל ליצן ויש אל גנב. יש אל גנב. מה? התפלאתי. לא שמעתי? התפלאתי. שמה? שיש אל גנב. כל מי שהיה, יש אל קומיקאי. ואתה קורא לאל המשיח לבוא להצחיק אותך. יש גם אל עצוב. כי הבדיחה היא שיש יותר אלים לאנשים לפעמים. זה אותו יוון. זה סין, היום סין. תלך היום לסין, תלך לכפר, תלך לעיר. תשאל אותו מי, קצת שאלה איזה דת אתה עובד. כי יכול להיות לשאול שאלות. הרב, אם אתה כאילו עכשיו במצב שאלה עצובי, אני חזק עכשיו? לא, זה לא קשור. תקרא לאל המצחיק, לעזור לך. ואם הוא לא יצליח, למרות שאלה עצוב יותר חזק מהם? לא, אתם עבודת אלימים. תקרא לו עוד פעם. לא בא לו לבוא אליך. יש אל גנב, ויש אל ליצן, ויש אל עצלן, ויש אל שאוהב לישון. ולכן השיח עם האלים הוא מאוד קרוב. וכל אלה אהבות? ליצנים. זה מישהו מצחיק מאוד, שהיה זה מצחיק, כן. לא רגע, קונפיציוס עוד רגע נגיש לפה. זה עבודת האלילים הסינית. הסינית עד היום היא כזאת. נשארו כאילו מאוד מאחורה. למה אחורה? אתה כאדם הערבי. הם רשמיים. מה? נשארו את האלילים רשמיים. הם טוענים שהם קדימה, אתה אחורה. להם יש אל שעוזר להם. אתה, מה, אתה מתחבח עם אחד כזה שהוא לא אומר לך על כך שלך. האל שלנו הוא ידידותי. ולכן במקדשים יכולים לפתוח שולחן, לשחק כדורגל בתוך המקדש. ובחוץ אתה יכול לראות הפנים גמונים. זה לא משהו מרומם. זה היה איתנו, הם לא משחק. אפשר לריב איתו. אפשר לדון איתו. מה? אפשר לדון עם האל, אפשר להתווכח עם האל, אפשר לכעוס על האל, והאל גם איתך. ולכן זה כל כך פשוט לראות אדם יוצא מההייטק, עובר בדרך דרך ה... לכן תשאל סיני, אתה דתי, הוא לא מבין את השאלה, מה זאת אומרת אני דתי? אם יש לי, לכולם יש לי. זה לא שאלה של דתי וחילוני. כמו שבא לך אתה הולך אליו, דבר איתו, עושה לך כיף, יש לך לא, וזה... לדוגמה, אם יש סבא מרומם במשפחה והוא נפטר, הרבה פעמים הוא יהפוך לאל. יהפוך לאל. האדם שנפטר צעיר בדרך כלל לא הופך לאל. יש גם אל תינוק, יש גם אל ילד, זה משהו טיפה זה. ואין אל אחים, כאילו אתה בכל כפר יכול לראות אלים אחרים, בכל בית יכול לראות אלים אחרים. יש אלים שנתפסו למיתולוגיה שרובם מאמינים בהם. כלומר, האל המצחיק זה קומיקאים לפני... כמו ארץ שלו, ואם זה ארץ שלו, אז פה אני שומע את השם. דמות מיתולוגית ככה שכולם זה, אז גם להם יש כמה מדמויות כאלה שהם האלים. ככה, האל המצחיק. האל המצחיק. ואמרתי, ואתם יכולים לראות שנעלם למישהו יגידו, האל הגנב היה פה. איזה אל גנב. כמו שבאלות יש יוסה לגנב קדוש, יש משהו כזה? קמצן קדוש. אז הנה אל קמצן. אז יש אל קמצן. זה אותו דבר, האלים הם דבר מאוד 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 נע. ואני חייב להגיד, כשאתה חי קונפיציו של אחד מהם, כשאתה חי משהו מאוד מאוד קפדן, אתה חייב מאוד את האלים האלה לשחרר קצת. כל המציאות היא מאוד חוקית, היא מאוד כבדה כזאת. כי המציאות היא רעה, ובמציאות יש בלגן, וכל הבלגן והכאוס במציאות קורה פה, בגלל שאנחנו לא מאמינים במשמעת ובסדרים. ולכן, הבתי ספר והחינוך יהיה מאוד מאוד קפדן, מאוד מאוד ממושמע. אין שאלה של חירות. זה לא נוגע בחירות. זה לא נוגע, זה הסדר של החיים. סדר. שבסין החליטו שלא נולדים יותר מילד אחד, לא נולד יותר מילד אחד. אתם יודעים איך העבודה בסין? אדם קם בבוקר והולך לעבודה. מתי הוא חוזר? כמה חודשים. מה? בלילה מאוחר. ואז הוא קם בבוקר. מה עם ילדים? בעבודה יש גן ילדים בבית ספר. בעבודה הוא בא עם הילד, שם את הילד, ועכשיו הוא בא לעבוד. כי החיים שלך הם העבודה. העיקר זה העבודה, המשפחה זה פרט, זה לא מעניין אותך. זה לא קשור, האלים זה עוד ציר, האלים זה כאילו אתה בא לך להתפרק. מה? אז זה נכון שבסין יש הרבה יסודות קומוניסטיים, זה היה בשביל קומוניסטי לאורך הרבה שנים. כן, כן, אבל הדת היא לא קומוניסטית. מה? העושר בא כשאדם ממלא את החוקיות שלו. העולם הזה הוא עצוב, העולם הזה הוא מר, אתה שותה את כוח החומץ, וככל שאנחנו נהיה יותר מסודרים, אז יהיה פה יותר... זה באמת מושרים? עוד פעם, מה ההגדרה לאושר? אושים לא... יאללה, הבא, אני רוצה לעבור אחרי זה, תראו את כולם, נעשה להם הגבלה. בודהיזם. הבודהיזם נקרא לו המואר, הבודה. מה זה מואר? הוא מקבל הערה. הוא מואר, יש עליו ככה אורות עליונים.
למה הוא קיבל הערה? ממה הוא קיבל הערה? מתי הוא קיבל את הערה? כי באמת, אם הראשון אמרנו כועס על המציאות, השני מיואש מהמציאות. הראשון כועס מהמציאות, הוא רוצה לסדר אותה, השני מיואש מהמציאות. אין סדר לעולם. הראשון, הוא אומר יש פה בלגן, זה חומץ, אבל... קולפיטיוס, הראשון, הוא אומר, יש פה בלגן, יש פה חוסר סדר, אבל מה אני רוצה לעשות? לסדר אותה. הבודה, ומה שאתם מאמצים, אומר אין סדר לעולם. אין סדר לעולם, ומכיוון שאין סדר, גם איך אבל לחפש את הסדר של העולם. אז מה אתה צריך לעשות? אתה צריך להיפטר מהעולם. איך אתה נפטר מהעולם? ככל שאתה לא רוצה כלום, ככל שאתה יותר ויותר ויותר לא רוצה כלום, ואין לך שום רצונות כלל, לא תרגיש שום צער בעולם. במילים אחרות, ככל שתוכל להרגיש חוסר צער, לא להרגיש רעב, מה זה הפקירים? זה אדם שהולך למסננים ולא מרגיש כאב. הוא יכול לשרוף חייו ולא להרגיש כאב. איך הוא הגיע למקום כזה? כי מה זה כאב? זה רצון לחיות. אם אין לך רצון לחיות, אתה לא חש כאב. אם אין לך רצון לאכול, אתה לא חש רעב. אם אין לך רצון לאהבה, אתה לא מרגיש לעולם אכזבה. לא, הם לא צריכים להתאבד. הם פשוט מנסים, אני אקרא כמה ביטויים מעל זה. לא לגאול את האדם מהעולם, סליחה, אין סדר בעולם, ולכן צריך לגאול את האדם מן העולם. איך לגאול, איך נגאל את האדם, הקונפיציוס מנסה לסדר את העולם, נכון? מה אומרת הבודה? ננסה לגאול את האדם מהעולם. עכשיו תראו למה כל התרבות המערבית רצה דווקא לבודהיזם. הוא נסה לגאול את האדם מהעולם. למשוך את האדם מכל התרבות הזאת שמושכת אותו, ונוציא אותו לתרבות אחרת. נוציא אותו מזה איך? על ידי שנבטל את הכל. נבנה, פרוש דבר מרנה מחיקה. תמחוק את עצמך. כמה שיותר תמחוק את עצמך, יותר חבותי. כמה שיותר תופיע מחיקה, ותמחוק ותמחוק ותמחוק, תהיה אדם הרבה יותר משוחרר, הרבה יותר חירותי, בלי כלום. זה בעיקר בהודו. זה בעיקר, כן, עובד להגיד את זה בעיקר. זה בעיקר בהודו, סתם כהערה, בהודו יש לה 150 מיליון מאמינים. רק בהודו. יש לך בטיבט? מה? כי זה מדינה שיחסית, האסלאם לא חזק שם, הקומוניזם לא הגיע, של סין ויפן, אתם זזים, אתה רוצה? סין ויפן לא השתלטו. רגע, את רואים שלך. נכון, אני רואה את המשקפיים. אני רואה את המשקפיים, שיהיה טובה, שבת שלום. זה לא פשוט, יום חמישי. קיים הרבה סבל בעוד, אפשר להגיד שזה היה מעניין. לך. לך. לא, וזה בא כמעט. בעיניי, מה פתאום? בעיניי מערביות. תקשיב טוב. התבטלות. אין ישות בכלל. ביטול של כל הרצון. תקשיב טוב. לנזיר המאמין הוא צריך שלושה דברים בחייו. מקל, גלימה ופינחי. מבקש אוכל. מה אתה צריך בחיים חוץ ממקל, גלימה וקערה? למה הקערה? כדי לבקש אוכל מאנשים. אם כולם בקשו אוכל, אז מי זה? אתה חושב שאלות שהן מיותרות? מה זה משנה עכשיו מי ייתן? זה לא הסיפור שלך. אתה לא צריך כלום בחיים. אתה לא צריך לדאוג לאוכל, אתה לא צריך לדאוג במקום לישון. אתה מסתכל ואומר לשנים הרחובות, הוא מרגיש מואר. למה הוא מואר? כי אתה יודע מה הבעיה שלך שיש לך בית? מה הבעיה שיש לך בית? שעכשיו אתה מחכה לחום, אתה מחכה להגנה, מחכה ליציבות. הוא לא מחפש את זה. הוא הרבה יותר חופשי ממך, הוא אומר. אני לא צריך כלום בחיים, אני ישן פה. פה. סליחה, אין איפה לישון, אתה צריך לסעור. הוא שעבד לזה שעבירו לו אוכל בארץ. מה? לא תביאו לי, נהיה רבי. מה זה נהיה רבי? נהיה רבי. לא מעניין אותי. הוא משוחרר, הוא משחרר את עצמו, ולכן הוא מואר. הוא אומר, אני מוציא, העולם הזה זה סבל, העולם הזה זה חומץ, זוכרים, שותה החומץ. העולם הזה זה חומץ, קונפיציוס שותה את החומץ וכועס על העולם למה הוא חמוץ. הוא שותה את החומץ. מיואש. מכיוון שהוא מיואש, זה לא מעניין אותו. הוא שותה את החומץ ולא מרגיש את החומץ. כי הוא לא רצה לשתות. כי זה לא משנה לו. עכשיו, זה כל כך עמוק. ולמה אנשים בתרבות המערבית כל כך רצים לשם?
כי גם שהתרבות המערבית הגיעה על פי ייאוש, וכולה בתיאורות של ייאוש, וסוף סוף מצאנו משהו שמשחרר אותך מהכאבים שלך. מה, למה כל כך כואב לך? כי אתה מחכה למשהו. למה כואב לו? כי הוא מחכה לאהבה, כי הוא מצפה למשהו. לא תצפה לכלום, לא יכול כלום. הבן אדם יוצא מהתרבות המערבית של כל היום רצונות, רצונות, שאיפות, שאיפות, שאיפות. הוא מגיע לשם, הוא מרגיש שחרור, מרגיש שקט, מרגיש תומיה. מה זה מדיטציה? תמחק, תמחק, תמחק. עד שאתה לא מרגיש את עצמך בכלל. הוא מדבר, אתה, התקרו לך מסמר, אתה לא תרגיש כלום. הגיע לרמה גדולה של ביטול ישות. רמה מאוד מאוד גבוהה של ביטול ישות. הבודהיזם, האינדו, והמוסלמים טובחים בהם על ימין ועל שמאל, אומרים לך לא מתנגדים. נורא פשוט. זה השיטה, זה העומק של השיטה. אנחנו משחררים את הכל. משחררים את הכל, אנחנו במקום שמאפשר את הכל, הכל בסדר. אנחנו בעצם להיות שטוי, זאת אומרת, שטוי זה אחד שבורח כי הוא שוטה. הוא אומר, אני לא בורח, אני פשוט לא קיים. ומתי תגיע לאושר, מתי תגיע להערה, שלא תהיה תקוע פה בעולם. להתאבד לזה. להתאבד זה לברוע. תכף אתה צודק. אתה צודק. אבל להתאבד זה לברוע. עכשיו, אתה מסתכל על זה מבחוץ, בוא נה, כל העולם נוער לשם. המקדשים הכי גדולים והנהירה הכי גדולה. למה כולם לא הולכים להודו? איזה רוחניות מוצאים בהודו, אתה חושב? וזה, מה? זה הרוחניות שהם מחפשים. כל החברים אחרי שבא נוסעים להודו למה, זה כזאת, ביקר פה מהבודאים וכולם. לרוחניות הזאת, אין לו כלום, הנפש ריקה מכלום, לרוקן את המחשבות. ספר שקראתי אתמול, כאלה על השולחן, כמו כל הבעיה בגלל שאתה חושב. אנחנו צריכים לרוקן את המוח ממחשבות. יש להם מילים או משהו? לא, שום מילים, זה האפו של הדבר הזה. הבודו הוא המוח. זה הבודאים. מה? זה לא כל הבודאים. זה הבודאיזם, כולם בודאים, זה משהו. זה עוד הפעות חושבות או משהו כזה. זה אלים. מה זה בודאים? מה? הבודה עצמו זה היה אדם, שהוא היה מאוד מואר, הוא קיבל את ההערה. הם לא עובדים את הבודה. הם לא... יש בזה אלמנטים של עבודת אלים, כי הם כן משתחווים אליו וכל זה. שופרים כוחות. זהו, הוא כאילו המקור שמביא כוחות. זה אומר, נאמר. המקור שהוא מביא כוחות. אבל עדיין העבודה של כל אחד זה להיות כזה. תראה, בסין יש דבר שנקרא שמאים. שמאים, שמנים, שמאנים. זה אחד שכאילו מגיע למצב כזה, זה כמו ספור. מגיע למצב כזה, כן. שהוא לא מרגיש כאב. אני יכול לקחת חרב כזו גדולה, אנחנו מספרים על התורה הזאת. ככה. ולהוציא אותה. והכל פה רץ דם, הוא לא חש כאב. הוא מגיע למטב כזה, שהוא לא מרגיש כאב. מה? באמת הוא לא מרגיש כאב? אני לא יודע, הוא לא צועק. הוא לא עושה תמונות כאלה. הוא יכול לקחת חרב, להכניס אותה מפה. הייתי יודע ככה, אני לא עושה תמונות. הוא עובד עם חרב ככה. וזה, הוא מגיע לעוצמה כזאת שאין כלום, הוא לא מרגיש כלום. על השייש, נכנס למשרד שיהיה על השייש, יש בצד ספרים עומדים. יש שתי ספרים, אחד על סין, אחד על יפן, תביא אצלם. קטנים כאלה. סתם, אני אראה לכם שתי תמונות, זה מדהים. הוא אומר, זה חג האלים, יש את חג האלים, ליל כל הקדושים, זה בסין בעיקר. חג האלים, ליל כל הקדושים, אתה יכול לראות. אתה יכול לראות איך האדם מגיע, אתם לא מבינים כמה זה מעצים, איך האדם מגיע, זה חג כזה שכל השמענים האלה, אלה אלה מתקשרים עם האלים. כי אתה רוצה לתקשר עם אל הגנב, עם האל הזה, אתה הולך לשמן כזה, והוא מתקשר לך עם האלים, והוא מחבר אותך לאלים ומדבר איתך להם, ואומר לך מה האל רוצה, הוא מתחת לברת, הוא כאילו, האל כאילו מדבר מתוך גרונו. האל מדבר מתוך גרונו, ככה זה בסין. בהודו על אותו עיקרון, אבל העיקרון בהודו זה לא קונפיציוס עם הסדר, עם המשמעת, עם הנוקשות, עם כל הדבר הזה, אלא הייאוש המלא, הייאוש המלא. לעזוב את הכל, אין כלום, לבטל את הרצון, וכשאתה מבטל את הרצון, אתה מבטל בעצם את החושך. כי מה זה חושך? חוסר רצון. מה זה חושך? חושך זה אחד שרצה אור. אבל מי שמעולם לא רוצה אור, אין לו חושך.
לא בלי כמה זה עמוק. הוא לא מה? הוא לא רוצה. מה זה חושך? למה חושך? הוא חסר, הוא אף פעם לא חסר. למה יש לך חושך עכשיו? רצית אור. אבל אם לא רצית אור, אז אין חושך. מה? אני שמח אותו, מה הוא שואף? ככל שהוא יותר לא צריך כלום, תחשוב, מתי אדם באמת מאושר? הוא מקבל את מה שהוא רוצה. אם אתה לא רוצה כלום, אתה תמיד מאושר. ככל שאתה יותר ויותר לא רוצה כלום, אתה יותר מאושר. קשה לך לתפוס את זה כבן אדם ערבי. אני אומר לך שמי שנכנס לזה, הוא נשאב לזה. הם לא משתמשים במוח שהם מקבלים, כאילו... המטרה של המוח, איך היא כותבת שמה? לרוקן את המחשבות מהמוח. זה המטרה של המוח? לא, לרוקן, לא ללבן, לרוקן. כי ככל שאתה רוקן אותו, תקבל יותר הערה אלינה. לרוקן את המחשבות. כי המחשבות שלך, מה הן נובעות? מהשאיפות שלך, הן באותו רגע הן מקטינות אותך. לרוקן את המוח מהמחשבות. עכשיו אתם צוחקים, אבל כמעט כל בחור בן 24 הוא סוף סוף מוצא רוחניות בשקר. סוף סוף מוצא שיחות. יש לי הרגשה מאוד מאוד טובה, כאילו, זה לא סתם רוחניות... לא, תאילנד פחות, הרוב נוסעים לאודו. גם בתאילנד מה שחפשים חפשים דברים כאלה, הרוב זה לא. מה? לא, מי שעושה אלה כטרקים בנופים זה משהו אחד. אני מדבר אלה שנוסעים לרוחניות, לרוחניות הזאת. יש ספר עוד קוראים לו, כתב הסביר כרגע, תקראו אותו ספר מרתק. הוא כותב על התיאוריות הרבה. אבל איך הם מתרבים, כאילו, מבחינת... הרב, זה סיינפלד, אני חושב שהוא מתרבה כמונה למה... אצלי בבית? לא, זה טיבטי. עניין לצאת מהמציאות כדי לקבל הערה. כדי לקבל הערה, כדי לקבל חיים. בואו נמשיך, השלישי, אפשר לחבר את זה, אני אומר גישה, זה יכול להיות, אפשר לחבר את זה לטאואיזם, מכירים את הטאואיזם? שמעתם פעם? טאואיזם זה יצא בעיקר כתוצאה לבודה. הטאואיזם, אפשר להגיד את זה גם לאושו, אפשר להגיד את זה גם לליאו טאסה, זה שלוש, זה כתות כאלה. שבהם ישבות, יש לה להגיד גם לדאו, דאו, דאואיזם. המשל הוא שם, מדברים על פועדות, המשלים של פועדות, רובם קשורים לטאואיזם. אתם לא יודעים שאתם לומדים, אבל רובם קשורים לטאואיזם.
מה הסיפור של פועדון? דוד שלו צדש. זה לא בדיוק. חמור לי כל החברים שלו. מה הסיפור? משמר, משוב. לא, ינשוף מי זה? חכם. החכם. זה הפילוסוף, רגע. זה הפילוסוף, אבל הינשוף לא חכמה אותי. הינשוף הוא החוכמולוג. הוא אחד, זה הכל משל. אתם קוראים פה אדום כמו ילדים בני שאלות, כמו ששמעו פעם פה אדום. זה הכל דת. אתם רק לא מבינים איך מחדירים לכם את הדת ככה. דרך אגב, עם כיפה אדומה עם שלגיה, אני יכול לראות לכם את הכל, מה היסודות, ומי קטע אותם ומה הוא רצה להתחיל משם. ינשוף זה החוכמולוג. הם רוצים לצחוק על אלה שכל הזמן חושבים שהשכל זה העיקר. הם כל הזמן יסים בסרט, הפילוסוף כאילו. מתחכם ומתחכם. ינשוף זה לא חכם. ינשוף זה חוכמולוג. ותמיד הוא יוצא נלעג עם הרעיונות הטיפשים שלו, נכון? הכאילו חכמים שלו, שלא שווים כלום, הוא תמיד חושב על המציאות ולא מצליח להבין אותה. יש עכשיו בעיה שפו וחזרזיר וכל אלה, רגע ניכנס בכל אחד מהם. שרוצים לפתור את הבעיה, רוצים לפתור את הבעיה... את לא פתחת מאף ספר של טאוריזם? תפתחו ספר של טאוריזם, הטאו של פו, תעשו באינטרנט, הטאו של פו, ספר שלם על פו הדוב, שהוא מראה את הטאוריזם. בכל סיפור של פו הדוב, הוא אומר על זה זה נכתב. הטאו של פו, מה? טאויזם זה השיטה הזאת. זהו טאויזם, יש לזה, זה כמה שיטות שאומרות דומות. גם הטאויזם, הטאויזם, הוא אמרתי, כתבתי לי את זה, אושו או לאו טאסה. זה מאוד דומה בשביעות שלה. אני מסביר רגע, זה מופיע כמעט בכל סרט של דיסני, כמעט הדברים האלה חוזרים לעצמם. תראו את היסודות האלה. לא, לא, זה לא מעניין. בואו נתחיל. יש את חמור. מה זה החמור? עצלן? זה לא עשה. אתם צודקים. מה הדמות בעיקר של החמור? המזיש הזה. בעיקר הוא לא מבין. הוא לא מבין כל הזמן מה קורה. אתם קוראים לו הסתום, כי כבר תרגמתם את זה. הוא לא מצליח להבין את המציאות. כל הזמן המציאות. קשה עליו, הוא לא מצליח להבין אותה. הוא לא מצליח להבין את המציאות. מה? למי זה משהו? עוד רגע, עוד רגע. למי עוד? תראו. מה במשל של החומר? מה? במשל של החומר. אחד כועס, אחד מתעש, מה? הוא מואר. רגע, אני אגיד גם למה. הוא שמח, סליחה. הוא צריך להיות שמח. הוא שותה את החומץ ושמח. בואו נסביר. אז אמרנו, יש את ינשוף שהוא הפילוסוף המתחכם, שהוא נגד החיים, הוא כל הזמן מתפלסף. יש את פו, ומה איתה, מה זה פו? התמימות. כי פו, את הכל מקבל בצורה מה זה תמימה. החזרזיר מנסה להסביר לו שזה לא הולך ככה. והינשוף כל הזמן מתחכם. והיא החמור שקוראים לו, מה כתב? היא העיר. היא החמור. חמור, אני אתאר לכם דוגמה ציבור. חמור ופו בדרך לחזרזיר. בסדר? הם בדרך לחזרזיר, ובדרך לדיון, העולם רע. למה העולם רע? הם דנים ביניהם מי אשם. העולם רע, וזה בגללך. למה המציאות רע? למה יש פה חומץ? בגלל מי? בגללך. בגללך העולם רע. אם לפי קונפיציוס העולם חמוץ בגלל חוסר הסדר, אם לפי הבודה העולם רע בגלל שאתה נתת לעולם הזה מציאות של רע, ולכן הוא מואר, אצלו העולם רע בגללך, כי לעולם יש זרימה, לעולם יש טבע פנימי, הוא אדום, יש לו טבע פנימי, יש לו נקודת חיים, ואתה צריך להתחבר לזרימה הטבעית הזאת, ואתה צריך להתחבר כמה שיותר לזרימה, עכשיו דברו איתי על ביצי חופש, דברו איתי על יערות עד, ודברו איתי על כל התנועות הירוקות, ודברו איתי על ביצי חופש, אמרתי, דגלי חלב, ודברו איתי על כל התנועות היום הירוקות שרק רוצות לדאוג לחור באוזון ולכל הזה, ובשם החור באוזון הן מוכנות... מדהים, קראתי כתבה, יש קוף מאוד נדיר באוסטרליה. קוף מזן מאוד מאוד נדיר. ושמו שומרים על הקוף, והם התגאו כשהם כבר הרגו 16 ציידים שניסו להרוג את הקוף. שניסו להרוג את הקוף. למה אני מתכנת את זה? לא, כי הם נקנה, זה
שאת היישוב לא רואה, ועדה ירוקה שלא הסכימו להקים אותו בגלל זה. תולעת. יש פה תולעת, ועד היום אסור לגדל פה כל מיני דברים בגלל תולעת שהיא מוגנת. וסילקו את הים שופים בגלל החפרים נדירים. הביאו אותם לפה, דברה ביולוגית קוראים. שמו קינים לינשופים על הגדר, זה דבר שנקרא דברה ביולוגית, במקום להדביר את השדות, שמו הרבה שבחים של ינשופים על הגדר, הם לבד אוכלים את העכברים. מה? מה זה? ינשוף? כן, ינשוף פעיל אומרים לזה 10-15 בלילה. 15-20 בלילה. תופס פה במימור. טוב, בואו נמשיך. בגללך, לעולם יש זרימה טבעית, פנימית, ואתה צריך להתחבר לזרימה הזאת, כלומר, אתה צריך ללכת עם העולם. ולכן, מה זאת אומרת ללכת עם העולם? אמא ששתית זה חומץ, כלומר שזה... זה טעים! ולכן הוא שותה את החומץ והוא שמח. ולכן הוא שמח. הוא מאושר, הוא שותה עוד. הוא שותה עוד כוס כשהוא שותה את החומץ. עכשיו תבינו גם אנשים נמשכים לזה. כי בעצם, נתת לי סתירה, חייך. נתת לי עוד סתירה, חייך. חתכת לי יד, חייך. למה? כי אתה חייב לשרוע... למה קיבלת עכשיו את המכה הזאת? מה? עוד פעם, אתם עכשיו תחברו לי, אל תעשו לי את השילובים. בנצרות זה משהו אחר. בנצרות זה מגיע מתן את הלחי השנייה, כי העולם ייאוש ואתה מתייאש כלפי העולם. הוא הולך עם הזרימה הטבעית של העולם. כלומר, יש יסודות שאתה רואה אותם בתוצאות אותו דבר, אבל הם מגיעים ממקום אחר. למה הוא מבקש דבש שזה משהו טוב? מה? למה הוא מבקש דבש שזה משהו טוב? הוא מבקש דבש, אבל גם כשהוא לא מקבל דבש, פה תמ פה תמיד שמח, למה פה הדוב תמיד שמח? איך הוא הציל? לא רק שמח. כי מה? כי כל המציאות תמיד שמחה, כי הוא תמיד מתחבר לזרימה הטבעית של העולם. מנסה הינשוף הזה להוציא אותו מהזרימה הטבעית, מנסה, אתם חייבים לקרוא את הראש של פוף, אדוני. מה? שלושת המקרים שנעשה פה זה יסודות ביהדות. שמה? כולם זה דברים מהיהדות. חבר'ה, אני אומר לכם, תלמדו את הטאו של פוף, תקראו, תוסף, מי שעוד יש לי, יכול להיות רגע, אז בואו נחזור. כי ינשוף מנסה להוציא אותו מהזרימה הטבעית, וחזרזיר מנסה להוציא אותו מהזרימה הטבעית, והחמור הזה מנסה... כריסטופר זה כאילו זה שבא לסדר את המציאות, הוא יותר גדול, כי הם חיות, הוא הילד, הוא החמורה. זה שבא לסדר את המציאות, הוא אומר להם, מה, נפלתם על כל הראש? נפלתם על כל הראש? בואו דוגמא תפרו אותו, אני לא אוכל. אני אשבת כמה אני אעמיק את המציאות. יש לכם פה כמו תמונות ביום? כן. יום אחד פה אדם יושב בביתו ביער. על כל דבר אני שואל אתכם שאלה, נראה אתכם, אחרי אתם יושבים לחברו אותה על השאלה. פה אדם יושב בביתו ביער. בסדר? לפתע הם שומעים צעקות ממרחב היער. הוא וחזר זה. שומעים צעקות ממרחב, נגיד רפו. שומעים צעקות ממרכז היער, ומתחילים לרוץ. מה הדמות שאתה רואה? מה? עזבו רגע את הדמויות. פשט. צעקות במרכז היער. כי אתם לא מבינים כמה מתחבא בתוך. עוד רגע תראו כמה אתם מסתבכים, עכשיו אני אביא לכם את היהדות בתוך. שומעים צעקות במרכז היער, בסדר? הם בדרך לשם רצים, הם מחליטים לרוץ לשם. הם מאוד מתלבטים מה כדאי לרוץ. האם כדאי לרוץ יותר מהר, ולהגיע יותר מהר, אבל להתעייף יותר הרבה. לרוץ יותר לאט, להתעייף פחות, אבל לרוץ יותר זמן. מה זה נכון? לרוץ מהר. מה זה את הצדדים? זה כמו הרעיון של הגשם, אם תרוץ, תרצה ויותר, ואם תלך תרצה כי... נו, ומה זה נכון? אם חל החלוקת בפול אחד הזה, פור אומר בוא לרוץ יותר לאט, אז לא להתעייף, אז מצד שני לא תתעייף, אבל יש יותר זמן ריצה. אז אולי כן להתעייף. חזרזיר אומר בוא לרוץ יותר מהר, נגיע יותר מהר, אבל מצד שני, שתרוץ יותר מהר, תתעייף יותר מהר. איפה אתה מתעייף יותר? שימו את זה בצד, תדונו בזה. מגיעים למרכז היער, מגיעים למרכז היער, אומרים את כל החיות עובדות ליד עץ ומושכות אותו. קרחת יער, עץ, מושכים את העץ. מושכים את העץ. שואל אותם, מה אתם עושים פה? אתם מנסים להזיז את העץ מהמקום? אי אפשר להזיז עץ מהמקום. פוטי פשוט לא הבנת כלום. אתה יודע, אורי צריך לדעת מה הוא חושב בהתחלה ומה משנים לו, ואז הוא חושב בפעם הראשית, ואז בפעם הרביעית, תראו. אומרים לו, פוטי פשוט, אתה לא הבנת כלום.
אתה יודע שהעולם כל הזמן מסתובב? אתה יודע שהעולם כל הזמן מסתובב? תגיד לי, אתה יודע מה קורה לדבר שהוא כל הזמן מסתובב? אנחנו התכנסנו, המועצה העליונה של החיות הסתובבה. היא החליטה שהעולם צריך למות. ואנחנו רוצים לתת לעולם לנוח. אומר להם פה, אולי אומרים לפה, אתה לא רואה את העננים שזזים בשמיים? זה לא עננים זזים, זה העולם זז. אבל זה צריך להדליק. איך אתה יודע מה זז? מה זז? אתה או עננים? אני יש אתה חושב שאתה עומד, נראה מה שעננים זזים. למה אם זזים במזרח למערב? כי אתה זז דרומה. כשאתה זז מערב זה נראה שזזים במזרח. שני אוטובוסים עומדים, זה מתחיל לנסוע, איך אתה יודע מי נוסע? רק כשאתה רואה שהוא עבר וזה עומד, אתה מבין שהוא נוסע ולא אתה. מבינים שאתה יכול להיות נומרות? מבינים מה אני אומר? ואז הוא אומר להם, עכשיו תראו את הסברה השלישית. הבנתי. אתם רוצים, אתם מבינים שהעץ הזה מחובר לעולם, וכשאתם מחזיקים את העץ, אתם לא נותנים לעולם לזוז. מבינים? כי אם העץ מחובר לעולם ואתה מחזיק את העץ, אז העולם לא יכול לזוז. הצלחתם למצוא את הבעיה. הוא באמת נזכר שהוא יתגלגל, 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 ובעצם מאוד קשה להתגלגל כל היום, צריך לדאוג שהעולם לא יתגלגל. ואז הם מחזיקים את העץ. הוא לוקח פה עד עכשיו החזקנו את העץ, ועכשיו באת והפרעת לנו, אז עזרנו את החבל והעולם חזר להסתובב. עד עכשיו החזקנו את העץ. צריך למצוא את הקשר הלוגי פה. כי זה נראה לך, כי יותר הייתי מחובר לעולם. יהיה מגוברים. זה משאלה. הם עומדים על העולם. העץ לא, הם החזיקו אותו שלא יזוז. כן, אבל אחרי שהם עזבו את החבל, הם רואים את השאלה. לא, הוא לא נשאר לידם, אתה לא רואה, הם פשוט... אתה מתקדם איתו. מה? הוא היה לו גדול כדי מבחור שחוזר לכל פרש. הוא רץ חזרה, עכשיו תראו. הוא רץ חזרה החוצה. הוא רץ חזרה לבית. הוא רץ לידו חזר זיר. אבל כשהוא רץ, לא היה לו כזה רוצה, אז הוא רץ ככה. ואז הוא מסתכל על הכפות הרגליים שלו. ואז הוא עוצר. מסתכל על הכפות הרגליים שלו ועוצר. הוא אומר, חזר זיר, לא הבנת כלום. מצאתי את הפתרון לבעיה. תסתכל מה קורה כשאני רץ. הרצפה זזה. אתה יודע מה קורה כשאני עומד? הרצפה עומדת. מצאתי את הפתרון לבעיה של העולם. תעמוד, העולם עומד! תזוז, העולם זז! בוא נלך לנוח, ואם נלך לנוח, מי נח? העולם. העולם! אז עכשיו אנחנו הולכים לתת לעולם לנוח, בוא נלך לנוח. אבל הוא צודק. כי כשאתה נח, מה קורה? העולם לא מתקדם! וכשאתה מתקדם, העולם מתקדם! אז הוא צודק או לא צודק? ברור שהוא צודק! ברור שהוא צודק! העולם לא מתקדם בלעדיך. אתה במרכז העולם, וכשאתה מקדם את העולם הוא מתקדם, וכשאתה לא מתקדם, אתה לא יכול לקדם אם אתה לא מקדם. זה כמו אלונקה. אם אתה לא סוחב, אז היא לא עושה... טוב, אם הוא סוחב בשבילך, אז ברור שהוא מתקדם. אבל אם אתה לא מזיז את... כשאתה משחק שש בש, העולם משחק שש בש. בשביל מי נברא העולם? כשאתה משחק שש בש, העולם משחק שש בש. כשאתה משחק דוקים, כשאתה עצלן, העולם מתעצב. אז הוא צודק. אבל לא צודק. כי אם... אתה חלק מהעולם? מה, כן? אתה חלק מהעולם? אתה חלק מהעולם? כשאתה עצלן, מה קורה לעולם? טוב. לא יודע, עובדה שאתה עצלן. אם הצליחו להקפיץ אותך בזמן, לא יודע. עולם נראה. מה? אם את... כן, נו, אבל עכשיו פתאום יהיה. כי העולם זז. כי העולם זז. מה אתה אומר? אם הצליחו להגיד להקפיץ אותך בזמן, אני לא יודע. העולם יישאר כמו שהוא היום? בטח. נגיד, הצליחו להעביר אותך בזמן, העולם בטח שהשתנה. ברור שלא, מה אתה אומר? תגיד לי, אתה מחובר לכל עם ישראל? כשאתה משתנה, עם ישראל משתנה? כשאתה עצלן? עם ישראל עצלן? אתה מחובר לכל העולם?
פשוט שכן. קצת לפרוט על יבוא ללמוד סיבור ביום. בטח. אני כלום כאילו לעומת כל העולם. הוא מעט את הקצב, הוא מעט את הקצב. אז עולה לא מתקדם, תנסו, עשית את זה כאילו נחמד. העולם לא מתקדם. כשאתה עצלן, העולם עצלן. ברור השם שהוא כן מקדם באותו רגע. אבל אתה עצלן. והעולם כרגע לא זר. נכון. אז פה עוד לא צודק. לא, אתה יכול להתקדם ולדע. תלמדו פה עד עובדי יום, בבקשה. אם ראשי ואתם חוזרות לך, בסדר? טוב, אז הנקודה השלישית, וואי, קודמים. אז הנקודה השלישית היא שצריך להגיד בדאו זה בא... מה לא, בצלילה היה לי, אתה מבין את הצלילה? מישהו צלל אותך? כן. זה הלך לדומה? לסתום את הלך, זה נחיום. לא, זה לא. זה עולה פעק. כן. פיוק הולך, אתה עושה פיוק כשאתה רוצה? כאילו אתה עייף גם. מסתי. אני לא תיסע. לא, לא יודע מי זה טוב, לפעמים זה קורה לך, כי בפת נסת כזה. לא יודע מה זה בא לי, אבל לא... טוב, למה התחלתי להגיד? וואי, עשו את זה. אמרתי, השיטה השלישית מדברת על ההרמוניה של העולם, אתה צריך להתחבר להרמוניה של העולם. לכן כל הצער והכאב שבעולם, אתה אמור להתחבר, וכשאתה מתחבר, אתה מגיע ממקום הרבה יותר גבוה, הרבה יותר גבוה. תחילה, אני לא, אני עם צלצולים באוזן, אני רוצה פה הדוב הזה. שלושה ספרים שאני ממליץ, תלמדו את הטאו של פה, תקראו את הטאו של פה. ספרים על הבודהיזם יש אסף, לא מאות, מאות, לא הרבה יותר. אני, מי שרוצה, אני אתן לו. יש לנו את הרעש שמי שרוצים ללמוד. זה היה לא לקרוא, לא מה טוב. יש פה ספר שנקרא דת הסינית, יש עוד הרבה ספרים כאלה. זה סתם, זה לא יותר הסינית, פחות על קונפיקט. זה סתם על עבודת אלילים הסינית. יש את קיוצר טוב, מי שרוצה. בזה? מה? ויש הרבה ספרים מאוד מאוד על המזרח. על המזרח, על כל מיני דברים כאלה, כן. מה זה מתבטא? זה שאומרים לא להפריע על מה שאומרים. שלעולם משתפר, אני אגיד ככה. בצד מסוים גם פרעו היה כזה. למה הם הריצו את הנילוס? כי הנילוס זה משהו... זרימה טבעית, מלאה, שלמה, נצחית. תתחבר לזרימה הזאת. תתחבר לזרימה. לעולם יש חוקיות, לעולם יש סדר. תתחבר לסדר של העולם. אתה מפריע לסדר של העולם. אמר הזה עכשיו... אמר הזה עכשיו הוא לא באמת מר. כי אתה משתמש, מתייחס אליו כמר. ולכן אם אתה, מה אני מדבר די גבוה, אם יפוץ לי שיבועות, כשאתה מתייחס לדבר הזה כמר, אז לכן הוא אצלך מר. ככל שאתה תהיה יותר פתוח, אני אגיד ככה, ולכן לפגוע באוזון זה פגיעה בך, זה ברוב מסוים. ככל שאתה יותר נפתח לזרימה הפנימית של העולם, לזרימה הטבעית של העולם, אתה יותר במקום שלם. לכן הוא שותה את החומץ ושמח. העולם הוא מושלם? העולם הוא מושלם, בדיוק. רק אתה מזיק לו. שפינוזה רצה להגיד משהו דומה לזה, רק אתה מזיק לך. אתה מזיק אם אתה מתנגד. מה? אם אני מתנגד אני מזיק לך. נכון. ולכן אתה שמח בחומץ.